הכירו את סדרת ברי המים החדשה, תמי 4H. ברי המים המתקדמים ביותר שיצרנו. עיצוב מותאם למזיגה נוחה. הרתחה חכמה הלומדת את הרגלי המשתמש. אפליקציה להגדרת משקאות אישיים ומעקב צריכת מים אישית. התראה להחלפת מייס ונורת UV. תאורת לילה. לחצן מזיגה מותאם למזיגה נוחה לילדים. וכל זה בבא המים הקטן ביותר שיצרנו. סדרת ברי המים תמי 4H. קטנים יותר, חכמים יותר, מעוצבים יותר. תמי 4H.